סויד הגולוי זה שיעור מספר 79, זה בעצם אחרי ה-78 שיעורים שלמדנו במבוא של הסויד הגולוי. עכשיו אנחנו מתחילים מתוך הספר הסויד הגולוי, פרק א', השיעור הראשון על פרק א'. המחשבות והרגשות החיוביות שהם מבוססים על הכוח של האמונה והביטוחנו, שזה בעצם אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם והקדוש ברוך הוא מנהיג את כל העולם והוא רחמן והוא חסדן מלא רחמים מלא חסדים, ומתוך זה אני יודע לתלות עליו, ממש לתלות את עצמי בתלות מוחלטת עליו, על רחמה ועל חסדיו, ולסמוך ולהישען עליו. הם, המחשבות האלה, השקפות האלה, הם אחת הדרכים המופלאות ביותר שהקדוש ברוך הוא ברא, כדי שדרכם, דרך זה שאני אחזק את עצמי, אני אחזק בתוכי את האמונה הזאת, את הביטוחנה הזה, את המחשבות האלה, את הרגשות האלה, עד שזה יהיה חקוק מאוד ברמח האיברים ושסה הגידים, כמו שקוראים לזה, שזה יהיה ברור במוח, ברור בלב, וכל הזמן זה יחזור על עצמו להאמין ולפתוח בזה שהוא ברא את כל הבריאה, והוא כל הזמן עומד מאחורי ההתנהלות של כל פרט בבריאה, והוא רחמן והוא חסדן, והוא רוצה שאני אשמוך עליו ואני אשען עליו ואני אתלה את עצמי בו. המחשבות האלה והשקפות האלה והרגשות האלה הם אחד הדרכים המופלאות ביותר שברא בורא העולם, כדי שדרכם נוכל למלות את כל הרצונות שלי, למעלות את כל משאלות ליבי לטובה. אם זה בעניינים החומריים שאני צריך להיוושע בהם, ואם זה בעניינים הרוחניים שאני צריך להיוושע בהם. בתוך כל זה, בריאות, סיפוק, שמחה, מימוש עצמי, חיי שלום ושלווה, ילדים בריאים ומוצלחים, פשוט חיים טובים ומאושרים, וגם כסף, גם עושר. כל הדברים הגשמיים והחומריים שאני צריך להיבשע בהם. כי בכוח האמונה והביטחון, התלות וההישענות על רחמי וחסדי השם, אתה תוכל להשיג, אתה תוכל לעשות, אתה תוכל להיות את כל מה שתרצה. וזה לא משנה בכלל גודל הדבר שאתה רוצה. אם זה דבר קטן או זה דבר גדול. וזה לא משנה בכלל אם זה מהדברים הרוחניים שאתה צריך להיבשע בהם, או שזה מהדברים הגשמיים והחומריים שאתה צריך לבשע בהם. לפני שניכנס לכל המערכת של השיעורים מתוך הספר, אני רוצה להעיר לך הערה נחוצה, וזה אמור לשמש לך ככילורים לעיניים, כמו שקוראים לזה, לכל אורך הספר. כי אתה תמצא בכמה וקומות בספר, שאני מדייק, שהמילוי הצרכים של הבן אדם, זה כולל גם הדברים החומריים הגשמיים שלו, וגם החלקים הרוחניים שלו. והנה, בוודאי, אדם מאמין, שהוא באמת מאמין בבורא העולם, אז בוודאי שאצלו יש הבדל גדול מאוד, הבדל משמעותי, בין הרצון שלו למלא את כל הצרכים הגשמיים שלו, לבין הרצון שלו למלא את כל הדברים הרוחניים שלו. כן? כי האדם המאמין הרי, ברגע שהוא מאמין שיש נצחיות לחייו, והוא מאמין שגם לאחר שהנשמה תיפרד מהגוף, הוא גם ממשיך לחיות. אז בוודאי שבן אדם כזה, עיקר המאוויים שלו, עיקר הרצונות שלו, זה להתכונן כאן בחיי העולם הזה שדומה לפרוסדור, כדי שבאמצעות העולם הזה, חיי העולם הזה, יזכה לחיות לחיים נצחיים, שם בתרקלין. לכן, לגבי אדם הזה לכוי רמה צריך בכלל לדבר על דברים גשמיים, על דברים חומריים, העיקר זה התכלס, העיקר זה דברים שבו אילום הבא, ולא דברים שגם בעולם הזה. בכל זאת, אני משתדל מאוד לדבר איתך בדרך כלל גם על המילוי הצרכים הגשמיים שלך. ובדרך כלל אתה נמצא בספר הרבה פעמים, שאני מדגיש את המילוי הצרכים הגופניים ומשווה אותם יחד עם המילוי הצרכים הרוחניים, והסבר למה באמת צריך להשוות אותם. אז ההסבר הוא מאוד פשוט. דבר ראשון, אצל רוב בני אדם, שהם לא בעלי מדרגות גבוהות מאוד. אז כשחסר לך מילוי צרכים גשמיים וחומריים, זה בדרך כלל מהווה גם מכשול, מניעה ועיכוב
למלא את הצרכים הרוחניים. כשאדם אין לו אישה, אין לו כסף, אין לו ילדים, יש לו חס ושלום מחלות, זה גורם לו לא ללמוד, לא להתפלל, לא להתקרב לקודש ברוך, בדרך כלל צורות בני אדם. ולכן, גם בגלל זה לבד כבר צריך לראות למלות את הצרכים הגשמיים והחומריים, כדי שהם לא יהוו מכשול ממניעה ועיכוב למילוי הצרכים הרוחניים. עוד יותר מזה. עצם העניין למלות את הצרכים הרוחניים של הבן אדם, הגשמיים של האדם בעולם הזה, זה גם רצון השם. זה גם רצון הבורא. כל עוד אתה חי, כל עוד אתה מלובש נפש בגוף, שאתה צריך לדאוג למלות גם את הצרכים הגשמיים והחומריים שלך. במיוחד אם אתה תזכה ואתה תביא את עצמך למדרגה יותר רוחנית, ואתה תגיע למדרגה שכל הצרכים הגשמיים שלך, החומריים שלך, זה באמת רק כדי שישמשו כמרכבה למילוי הצרכים הרוחניים שלך, וואה, אז אתה באמת בדרגה גבוהה שאין בכלל הבדל בין דברים גשמיים ודברים רוחניים, כי אתה, כל הדברים הגשמיים והחומריים שלך, זה הכל חלק מהמערכת הרוחנית שלך. לכן, מספיק בהערה זו כהקדמה לכל אורך הספר, שתמצא בזה כמה וכמה פעמים שמדברים על עניינים של כסף, בריאות, כן, כי כל זה בדרך כלל מונע מבן אדם את הדברים הרוחניים שלו, וגם זה רצון הקודש ברוך הוא, שאנחנו נחיה בעולם הזה חיים טובים ומאושרים גם בגשמיות, במיוחד אם אתה תבין ואתה בעצמך תביא את עצמך למקום שהעולם הזה וכל הצרכים הגשמיים לא מנתקים אותך מבורא העולם, רק בדיוק הפוך, שדרך המילוי הצרכים הגשמיים שלך אתה רק מתקרב יותר לבורא העולם. שוב, בכוח האמונה, בכוח הביטחון, בכוח התלות וההישענות והסמיכות על רחמי וחסדי השם, שזה מביא אותך לידי חשיבה טובה ורצון טוב, אתה תזכה, אתה תצליח בסופו של יום למלא את כל משאלות לבך לטובה.